שלום וברכה לכולם, שבוע טוב ומבורך, שיהיה לכולנו שבוע נפלא ושמח שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. השבוע בסייעתא דשמיא אנחנו פרשת קדושים. אומרת התורה, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. אומר רבנו האורחים הקדוש, שואל, מה הכוונה קדושים תהיו? מה התורה רוצה להגיד? מה זה המצווה הזאת של קדושים תהיו? אומר רבנו חיים ברבי משה בן עטר, רבנו האורחיים הקדוש, זכותו תגן עליהם כל ישראל, אמן. אנחנו קראנו בפרשה הקודמת את כל האיסורים של העריות, שמי שעובר עליהם עובר על עבירה שלא תעשה. וכאן מוסיפה התורה שמי ששומר על הדברים האלה, לא רק שהוא לא עושה את העבירה שלא תעשה, אלא הוא מקיים גם מצוות עשה. איזה מצוות עשה? שקדושים תהיו, שאתה נקרא קדוש. ואומר עוד דבר רבנו האורחיים הקדוש, חכמנו זכר ברכה אומרים שאדם שישב עבירה, שישב אדם ולא עשה עבירה, מקבל שכר כעושה מצווה. מה הכוונה? הכוונה שאם אדם הגיע לידו הזדמנות, הוא יכול לעשות עכשיו עבירה, אמרו לו תסתכל לפה, תעשה ככה, תעשה ככה, והוא לא עושה את העבירה הזאת, אז נגיד בסדר, לא מגיע לך לעונש ולא שכר. אומרת לך התורה, אתה מקבל מצווה. איזה מצווה? אתה נהיה קדוש. ברגע שאתה בא לך עבירה ואתה לא עושה את העבירה הזאת, אתה מתגבר, אתה לא מסתכל, אתה לא מדבר, אתה לא עושה דברים שאסור, אתה מקבל שכר שעושה מצווה. פה זה המצווה הזאת, בעריות, אם אתה נזר, אתה נקרא קדוש. ואומר רבנו האורחיים הקדוש, תדע לך, רק בדבר הזה אדם נקרא קדוש. למי אנחנו קוראים קדוש? לאדם שנזר בדברים האלה. אם אתה מקפיד ואתה שומר על עצמך, אז אתה נקרא קדוש. ואומר רבנו האורחיים הקדוש, לכן כתוב, דבר ואמרת. דבר זה לשון קושי, דיבור. למה דבר? כי אם אדם עובר עבירה, השם הרחם איזה עונשים יש לו. לכן זה דבר, זה דיבור של קושי. מצד שני, ואמרת לשון אמירה, שאם אתה שומר על עצמך, אז אתה מקבל אמירה. אמירה, הכוונה, זה מלשון להגביה. אתה מגביה את עצמך ואתה נקרא קדוש. והי תגיד, טוב, זה רק לצדיקים. אומר רבנו האורחיים הקדוש, כתוב, אין כל הדעת בני ישראל. דבר השם ומשה לאמור, דבר אין כל הדעת בני ישראל. מה זה כל הדעת בני ישראל? אומר רבנו האורחיים הקדוש, שכל יהודי ויהודי ישנו בדבר הזה. כל אחד יכול להתגבר. ולעמוד, מה שנקרא, להתגבר על היצר הרע שלו ולא לעשות שום עבירה, ועל ידי זה אתה נקרא קדוש. אז אם אדם מגיע לו איזה מבט ואומר, תתגבר, אתה נקרא קדוש, ואתה מקיים את המצווה הזאת שקדושים תהיו. השם יזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך, שבוע טוב ומבורך ובשורות טובות.